הייתה לי הודעה בפייסבוק, כזו מאוד ארוכה, קצת אנגלית, קצת ספרדית. ישר עפתי לרוני, הנהל שלי, היה מוקדם בבוקר, לפני הקפה, שיראה מה קורה שם. מפה לשם, איכשהו, השעות הקטנות שלי, שכתבו מילאים על המדינות, הגיע לארגנטינה, בואנוס איירס. וזה היה טירוף גדול, והבנו שזה התחיל להתפשט בקהילות יהודיות, ולאט לאט הגיע קצת למקומיים, וזה פשוט הזוי, שחרר שלי כאן, הגיע לשם, זה מטורף. אני עובד עכשיו על הספרדית שלי, הייתי רוצה לעשות את זה איתכם. ‫הפלטים יש לי בכיס. Yeah.